הכתבה המרכזית במהדורה מציגה את האתגר עמו מתמודדים פלסטינים מהגדה ומעזה בהשגת טיפול רפואי מעבר למוצע ברשות הפלסטינית. אחרי שנים, תחת כיבוש ודיכוי, הם נאלצים להתמודד עם בירוקרטיה והשפלה ולבקש סיוע רפואי מהעם הכובש. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן, במעבר אייל, עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אם אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת, זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמאללה לא יכול לספק מענה. בנתי האולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום, כעמר 40 יום, מה שחסו של חילה ומה ערפו שו המרד אלי עינדה, עינינה ברמאללה. ותוופת בעד 40 יום, الولد اللي بعدها, بعد بنتين جبتها, برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملك عبره باצלحه اشتلت مخ عظم היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. צבירה יעני, في المواصلات, في طلعتنا الصبح من الدار, في اجرة المواصلات يعني. كلها معاناة. كل الشكات يعني. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, זה נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי ויושפז בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן
ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס עשרות אלפי שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers, every day, and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. קרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים וממשיכים לקוות בדרך להחלמה.